בחטיבה הייתי נלחץ ליד בנות. הייתי מסתכל על הקראש בכיתה, חולם עליה ושומע מוזיקה ורק חושב עליה. כל זה ועדיין לא דיברתי איתה. כל מה שעשיתי זה לחשוב בראש, מה אני הולך להגיד לה, איך היא תגיב הכי טוב. ועדיין לא הוצאתי מילה מהפה שלי. אבל אז כשעליתי לתיכון עשיתי משהו בשביל להפסיק להיות מוזר ולחוץ ליד בנות. ואשכרה פשוט להתחיל לדבר ולפלרטט איתן. אם הייתי יכול להסביר לעצמי בחטיבה את הדרך הנכונה להתנהל עם בנות. הדרך שאני הולך להסביר לך בסרטון. דבר ראשון וכנראה הכי חשוב, תפסיק לראות פורנו. אתה חייב להבין את הצורה שזה דופק ומזיין לך את המוח. אתה צופה באישה שאתה רוצה, מקבל את זין מגבר אחר, בזמן שאתה מביא על זה ביד. אתה בכלל מבין כמה זה דפוק? וזה ברור שתתנהג מוזר ליד בנות כשאתה צופה בפורנו. אתה פאקינג גורם לעצמך להיות המוזר הזה שעומד בפינה ומסתכל על שני אנשים מזדיינים ומביא על זה ביד. אתה מרגיל את המוח שלך להפריש הורמונים שהם חרמנים אותך כשאתה רואה גבר אחר מזיין את האישה שאתה רוצה. אני באמת רוצה שתבין שנייה כמה דפוק זה וכמה זה מרגיל את המוח שלך לדברים לא נכונים. אתה אשכרה מאמן את המוח שלך לאהוב את זה. בכללי, כל מי שאני מכיר שצופה בפורנו עדיין פשוט מוזר ליד בנות. כי תחשבו שנייה, הוא ראה אלפי סרטונים של נשים באמת ששוברים להם את הגב בצורות של גנג בנג, BBC וכל החרא הזה. וכאילו בחייאת, אתה הולך לדבר עם אישה אחר כך, כמובן שיהיה לך פלשבקים הזויים בשכל. זה דופק לך את הציפיות, אתה רואה אין סוף נשים מנותחות. אחת עם תחת ענק ואחת עם ציצי מושלם. אבל אז כשאתה מכיר את האישה שבאמת בא לך להתחבר איתה ולהיות איתה, אז היא לא מחרמנת אותך. וזה 100% אשמתך פה, זה לא אשמתה שהיא בנויה ככה. אז קח אחריות והגיע הזמן שבאמת תתחיל לזיין ותפסיק לצפות באנשים עושים את זה. דבר שני, פשוט תקיף את עצמך ביותר נשים. עכשיו, זה לא אומר שאתה חייב להשיג 50 בנות מהעיר שלך. בסך הכל תבלה יותר בסביבת נשים, לך לחדר כושר. זה מרגיל אותך לעובדה שיש נשים בסביבה שלך, ולטווח הארוך אם תהיה בסביבת נשים יותר, אתה תהיה יותר רגוע פשוט, כי אתה כבר רגיל לזה, אתה מבין? אולי זו מישהי בחדר כושר שכולה שאלת כמה סטים יש לה, אבל הדבר הקטן הזה לאורך זמן ירגיל אותך מבן אדם מוזר לפשוט בן אדם שמדבר עם נשים. עדיף לדבר עם נשים מאשר לא לדבר איתן בכלל. אחרי זה נעבור לפלירטוטים וכאלה. הדברים הקטנים האלה כשאתה עושה, כשאתה עדיין מוזר, אתה מחליף מילה עם בת, וזה מביא לך מומנטום, ומומנטום זה הכי חשוב כשאתה רוצה לצאת ממשהו. אני אגיד לך את האמת, אבא שלי כשהייתי בבית ספר תמיד אמר לי שבנות זה הסחת דעת. עכשיו הוא לא טועה, כן, פשוט הייתי בגיל ההתבגרות אז לא הקשבתי לו. אבל זה טבעי, אתה יודע, אתה רוצה להכיר נשים, אתה בגיל שאתה כולך פורח, אתה מת לזיין, ותחשבו שגדלתי בצורה שלא מקדמת לדבר ואפילו לא לפלרטט עם נשים. אז כולם גדלו והתפתחו בצורה חברתית, ורק אני נשארתי המוזר הזה שלא יודע לדבר עם נשים. ואני אומר לכם, הייתי פאקינג מוזר, סבבה? לא שאמרתי דברים מוזרים או שהייתי קריפי. בייסיקלי פשוט לא ידעתי איך לתקשר איתם. חשבתי שהן חייזריות מאיזה כוכב נמק, אני באמת לא יודע. אני אומר לכם, הרגשתי פאקינג מוזר ליד בנות. פשוט תהיה בסביבת נשים ותתקשר איתן. גם אם זה רק מילה, גם אם זה רק משפט. זה יכול להיות גם מה השעה, זה עדיין פרוגרס, אתה עדיין מתקשר. אתמול לא תקשרת, היום תקשרת, זה עוד 1% יותר טוב. דבר שלישי שאני מבטיח לכם שאם לא הייתי עושה את זה, לא הייתי הופך להיות הגבר שאני היום, וזה למצוא גברים שטובים עם בנות. שאתה אשכרה יכול לראות אותם מתחילים עם בנות ומצליחים איתן. אולי יש לך חבר קרוב שיודע לעשות את זה, אולי זה סרטון ביוטיוב שראית, אני צריך ממש שתראה בן אדם, הולך לאישה, ניגש אליה, מתחיל איתה, מפלרטט איתה, כל השפת גוף שלו, אני ממש רוצה שתראה את זה מהצד, שתבין איך זה עובד, שתוכל לדמיין את עצמך בנעליים שלו. אז תמצא גבר שטוב עם נשים, שאשכרה מושך אותה, ואז תעתיק אותו. פה זה החלק המוזר, ותקשיב לי, אני באמת מנסה לעזור לך, אז כדאי לך לנסות את זה. תעתיק אותו. ותכלס, אתה לא יכול להעתיק בן אדם ב100%, אז אתה תעתיק אותו וזה יהיה קצת נגיעות משלך, אבל קצת נגיעות מהבן אדם שיודע איך לפלרטט עם אישה. והנגיעות האלה ישפיעו על כל האישיות שלך ואני מבטיח לך שאתה תשתנה. לאט לאט אתה תתחיל לעצב זהות ואישיות של בן אדם שפשוט יודע לדבר עם אנשים, כי בנות בסופו של דבר זה בן אדם. כל מה שאתה צריך בשביל להיות טוב עם נשים זה להיות טוב עם בני אדם. קח את האישיות הזאת מהבן אדם הזה, מחבר קרוב, מישהו, משהו ביוטיוב, תאמץ אותה ותגיד זהו אני הוא. אני מתנהג כמוהו. ככה הוא דיבר איתה, ככה הוא עשה עם היד שלו שם. אני כמוהו. בתקופה שלי, זה היה בכיתה בין ח' לט', היה מישהו, יוטיובר, סטרימר שקוראים לו Jewish Kid, מי שמכיר אותו, ריספקט, אחו שרמוטה. הוא עשה סרטונים כאלה באומיגה, מדבר עם כל מיני הזויים, ובין שיחה לבין שיחה הוא דיבר עם כל מיני בנות, ופשוט הייתי מוקסם מהצורה שהוא מדבר איתן. היכולת פלירטוט שלו, הוא היה כזה סמוט, ופשוט אמרתי, פאק. אני חייב לאמת את זה במיוחד בגיל כזה מוקדם. זה לא כזה קשה. הוא פשוט בא ואומר מה שעולה לו לראש. ומי שטוב עם נשים יודע שזה לא משנה מה אתה אומר, זה משנה איך אתה אומר. אז אימצתי את השיטה הזאת בכיתה ח'. בכיתה ט'
וואו, כל כך הרבה חברים, כל כך הרבה בנות. לא חשבתי שזה באמת ריאלי להשיג את זה. רגע נקטע הסרטון. בקיצור, תאריך את הלחץ שלך ליד בנות, הדבר הזה לא יחזור, ואני מבטיח לך שאם אתה צופה בתוכן כזה, שאתה יודע שבאמת משכיל אותך, ואתה חוקר את התחום, ואתה מתנסה בתחום, ואתה הולך ובאמת מיישם את מה שאני אומר לך, לא הרבה זמן שאתה תתחיל לראות תוצאות ואתה כבר תשכח מה זה לחץ ליד בנות. אז תאריך את הזמן הזה ותסתכל אחורה ותגיד פאק, הייתי כזה חמוד. זו הייתה תקופה קסומה ותמימה. אתה כבר תדע איך להתנהל עם נשים, אני כבר רואה אותך מצליח. באמת, כאילו, אני אוהב אותך, אני רוצה שתצליח. אני מדבר למצלמה וזה לא למצלמה. אני מדבר אליך ואני כל כך מזדהה איתך כי זה תכלס, אני מפעם. אני לפני שידעתי את הדברים האלה. אז אני רוצה באמת להפיץ את המסר ולעזור לכמה שיותר אנשים. לאנשים אינטליגנטים שבאמת רוצים להשתפר ולהיות הכי טובים מהסביבה שלהם. כל הגברים שהם מכירים הם רוצים להיות הכי טובים. אז זה צעד אחר צעד ואתה תראה עוד איזה חודש, חודשיים, אתה כבר תהיה במקום אחר. תאמץ זהות חדשה, תגיד פאק, אני כבר לא מי שהיה. אני בן אדם אחר ואני הרבה יותר טוב. תיישם את השלושה כללים האלה, ואני באמת אוהב אותך, בהצלחה והכל אחי. תעשה חיים, תהנה, תחגוג. זהו אחי, no life. חיים באמת טובים, כאילו, החיים טובים.